יש בבית של אבא עליו השלום את השעונים שהוא קיבל מאבא בסאלי. שעונים מיוחדים כאלה ששמענו ממנו, שהם מסמלים את ההתקדמות בגאולתם של ישראל. והרבה פעמים אנשים שואלים אותי, הרב, מה השעה בשעונים האלה? ואני אומר להם, אני לא מסתכל בשעונים האלה. אתה לא יכול? לא, אני יכול. אבל זה לא, זה לא מעניין, זה לא, זה מעניין אותי מאוד, אבל אני לא מסתכל. אמרו לי, למה אתה לא מסתכל? לא תמיד אני מסביר, אבל לכם אני אסביר. זה אולי קשור למה שכתוב בפרשה, שיעקב ביקש לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה. למה נסתלקה ממנו שכינה? יעקב, בחיר שבאבות, מסתבר שהתאריך של הקץ זה לא השעון. זה לא התאריך, זה אתה. אתה זה שממלא את השעון. אתה זה שמזיז את המחוגים. זה לא שזה משהו חיצוני לך, אתה אומר, אני אשב בחיבוק ידיי, והשעון יתקדם והמשיח יבוא. אם ככה אתה חושב, חלילה. אם אתה רוצה להביא גאולה, תקום בזמן, תאיר פנים, תלמד תורה, תיתן צדקה, תסלק את הכעס, את הקפדה, את השנאה, את הקנאה, את התחרות. כך תביא משיח. זה לא שעון, זה אתה, אתה השעון. אתה, אתה, אתה זה שבידיים שלו הכוח להביא את המשיח, להביא את הגאולה, להביא את האור ואת הברכה. זה הסוד האמיתי. לכן לא מסתכלים בשעון. אל תחשוב שזה בחוץ. תבין שזה אתה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.